ייי! היום יזיינו אותי בתחת. אתה יודע למה, חיית מין? כי אני זכיתי במקום 72 בציור השבועי לילד. אתה רואה? 72. אני אזכה לזיין בתחת, אני לא מאמין! חבל שאתה לא יכול לבוא. אבל אתה תישאר עם כל אלה מאחורה בזמן שאני אגיע לגבעה. אבל אתה לא לבד, חבר'ה, מה תעשו לו? נזיין אותו בתחת! איזה כיף, בחיים לא ידחפו לי יותר. שפיר. איזה כיף, אני הולך לזיין בתחת. אני הולך לזיין בתחת, לזיין בתחת, לזיין בתחת, לזיין בתחת, לזיין בתחת, לזיין. עכשיו גיליתי שאני אשם, חושב עלייך ורק מתחשב. מה? מעשר רב פאבי ולך תזיין. מה לעזאזל, אתה שומע מטאליקה? כולם שומעים מטאליקה? ובכן לא אני, מטאליקה זה להקה להומואים. אני הומו, ומה אתה? אני סטרייט המפגר. עכשיו הבנתי, זה מסביר למה שרת הסינרגיה מקודם. לא רצו פה הומואים, תסתיין מפה. רק זכור שתמיד תהיה הסטרייט האהוב עליי. היי, אמרת שאני הסטרייט האהוב עליך. היי, עומד לי. זהו, שמתי קונדום. היי, זוכר שהייתי דוחף לך אצבעות ואז היית... כן, תמשיך. בטח שאני זוכר. ואתה זוכר שמצאת את הזין הענק של המלך? לא, תזכיר לי. אז תפתח פה גדול. עכשיו אני מתכוון עליי, לשכב רק אם עליך, אתה חתיכת יכול. מניאק. אחלה זיון, חבר'ה. אנחנו צוות של הומואים שמקבלים מאחור, ואם אי אפשר מאחור, אז אפשר גם ישירות לאחור. רוקנרול שולט. אני צריך ללכת להזדיין. נתאמן על השיר בקרוב, כי הוא יצא חרא. היי, רק אל תשכח לשים קונדום, זה מה שמגן עליך מפני איידס. חבל שעליי הוא לא הגן.